צהריים טובים, יום רביעי. אנחנו עוסקים בדיני הנסחים. הלכה מאוד מיוחדת אומרת שמצד אחד משווים את הגר לאזרח, לכל המצוות שבתורה. כלומר, הרב הירש, הפסוק המשווה את הגר לעניין קורבנות, כאשר תעשו כן יעשה, הוא נדרש לעוד הלכה, האומרת שגר הבא להצטרף ליהדות, טעון מלבד מילה ותבילה, גם הרצאת דמים בקורבן. וכן זה מצינו שגם ישראל נכנסו לברית התורה על ידי קורבן. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה הגר מביא עולת בהמה או עולת עוף, אחרי שמעל וטבל. וכל עוד לא הביא את הקורבן הזה, היה אסור באכילת קודשים. אולם משחרב בית המקדש, אין הגרות מעוקבת על ידי אי האפשרות להביא קורבן. שהרי הכתוב אומר בפירוש שמקבלים גרים בכל הדורות, או אשר בתוככם לדורותיכם. זו איפה המצווה אמורה בפרשת נסחים. מכאן ואילך אל יביא אדם עולת בהמה או שלמים, אלא אם כן הביא עם הבהמה גם מנחת סולת ונסח יין, ועליו לצרף את אלה או להוסיף אותם אחר כך לכל בהמת קורבן שהוא מביא, וזו משמעות הדבר. הנה נפש ישראל של הפרט ושל הכלל קרבה אל השם במקדשו. באותה שעה היא נותנת ביטוי לקידוש המעשים על יסוד תודעת החובה, שזה קורבן עולה, או לתחושת העושר שבלב, שזה שלמים. והרי היא מוסרת לאש המזבח את האישיות ואת כוחותיה. אך לאותו מזבח ולאותה אש, היא חייבת למסור גם את הנכסים המאפשרים את הקיום, את הרווחה ואת העושר. דבר זה כבר נקבע קורבן חובה, נקבע חובה בקורבן התמיד. והוא ינהג מכאן ואילך, בכל קורבנות הציבור, ולא עוד, אלא תהיה זאת חובה או חובה מותנית בכל עולה ובכל זבח מובאים על ידי יחיד. חובה מותנית, שכן חובת הנסחים שבנדר ונדבה היא תוצאה של החלטה חופשית להביא עולה או זבח. נמצא שהנסחים שונים משאר כל מנחות הנדבה, והם שונים גם מן הקורבן. אין הם מבטאים את הרעיונות וההחלטות שהמקריב מבקש בהם את קרבת השם, אלא הם מבטאים הזרה יוצאת מן המקדש. והמקדש דורש לתת ביטוי לעזרה זו בכל קורבן שהוא מקבל לשם השם ותורתו. וכך מתאימה גם העובדה שחובת הנסחים איננה תלויה באישיות, אלא בקורבן. לפיכך אם המקריב הוא גוי ואיננו חייב, או איננו ראוי להביא נסחים, הרי הציבור מביאם בשם המקדש. נזכור עוד שהתורה מייחסת משמעות לאומית לחובה ולכושר להביא נסחים. לפיכך מצוות נסחים ניתנה רק לאזרח, למעט נוכרי. ומאידך התורה מוצאת לנחוץ לומר בפירוש שהגר חייב וראוי להביא נסחים. ולא עוד, אלא חובתו וכושרו של הגר להביא נסחים הם אבן בוחן לזכויותיו ולמעמדו. התורה קושרת לכך את ההכרזה החגיגית על שוויון הגר בפני השם ובפני התורה. מכאן שרעיון הנסחים הוא אחד מעמודי התווך של הלאומיות היהודית ושל התפקיד היהודי, והוא תלוי בדבר שהוא חסר בגר מצד עצם היותו גר. ולפיכך אם מלא מקרא שכתוב, היינו שוללים מן הגר את החובה ואת הכושר להביא נסחים. כאמור, המקרא דורש שמנחה ונסח יהיו נלווים לכל עולה ושלמים. וכך הוא פונה אל כל הבאים בשערי המקדש. הנה הם מוסרים להשם את הנפש, את האישיות ההוגה והמרגישה, השואפת והפועלת, אולם לא הנפש לוודאי להשם ולתורתו, אלא גם כל הדגן והתירוש והיצר, כל יסודות הקיום, הרווחה והעושר, גם אלה הם רק להשם ולתורתו. אין הם תלויים אלא בהשם לבדו. ואין אדם יכול לזכות בהם, אלא על ידי שיעשה את רצון השם ויפרנס את הקודש עלי אדמות. רק אם נפרנס ונקיים אש דת על המזבח, נזכה גם אנחנו פרנסה וקיום. וכך אנחנו אומרים יום יום בקריאת שמע, והיה עם שמוע ונתתי, נמצא שהנסחים הם הביטוי לכך שהשם מעצב את גורל ישראל בהשגחתו ובהנהגתו הישירה. אמת זו היא הבסיס לברית אברהם המתקיימת בישראל, והיא גם הבסיס לשליחות שהוטלה על ישראל למען התורה. אכן גורל ישראל מעוצב במישרים על ידי הנהגת השם. וההתעלמות מן האמת הזאת היא עיצומו של החטא שקראנו עליו זה עתה. היא חטא העם, חטא שליחה ואנשיו, ולעומתם רק הלב לבדו עמד על האמת ונתן לביטוי בדבריו האמיצים. אם חפץ בנו השם. תורת הנסחים מורה שהשמיעה בכל השם היא השמש המפרה את שדותינו. היא חרב גאוות ניצחונותינו. לכן התבאר מאליו הקשר ההדוק שבין פרשת נסחים לבין חטא המרגלים. וגם דברי הפתיחה כי תבוא אומרים על כך. כלומר, הרעיון הוא שמכיוון שהשם הוא זה שמנהיג אותנו, והכישלון של חטא המרגלים היה שהם חשבו שיש משהו
שהוא לא תלוי ברצון ובחסד של הקדוש ברוך הוא. שלום שלום.